שלום לכם, משאל עם, ערוץ 26 וחצי בערב, אנחנו כאן שואלים את העם, לא דרך פרשנים ולא דרך סוקרים, ממש מקשיבים לדופק הלב של העם, והפעם, איך לא, יש כנראה נשיא חדש לארצות הברית, ג'ו ביידן במקום טראמפ. מה העם חושב? זה טוב לנו? זה טוב ליהודים? זה רע ליהודים? זה יהיה בסדר? זה יהיה אותו דבר? זה יהיה נורא והיום? קיצור, טוב או רע, שמחים או עצובים. בוא נשמע, בוא נתחיל, בוא נראה מה ירושלים חושבים על ג'ו ביידן כנשיא ארצות הברית. מתחילים. אנחנו כאן עם הראשון שמתחיל לדבר על ג'ו ביידן, וזה אליאל, מה שלומך אליאל? ברוך השם, איך אתה? שמעת שג'ו ביידן, אם לא יהיה איזה, אני יודע, משהו ברגע האחרון, איזה משהו משפטי, הוא כנראה. נשיא המדינה, נשיא ארצות הברית. נכון. מה אתה אומר? שמח? עצוב? וואלה, עצוב. גרוע? גרוע מאוד. לא טוב. אני, לפי מה שאני שומע, אני יודע שהוא שונא את ישראל בכל רמה חבריו. לא יודע אם שונא, אבל זה, בוא נאמר, שהרבה חלומות שהיו עד עכשיו הולכים קצת כנראה אולי להשתנות. ברור. זה הולך לאכול לפתח הרבה מלחמות. היהודים שנמצאים שם, תחת כל סכנה, אפשרית. עד כדי כך? היהודים שנמצאים שם תחת כל סכנה, כי אין להם השגחה. פה עוד איך שהוא לא יכול להגיע לפה, זה לא כמו דונלד טראמפ שנתנו לאפשרות להגיע לפה לחתום על שלום. שם היהודים, הם נמצאים מתחת החסות שלו, יכולים להגיע לסכנה, יכולים לכל מיני, ואין מי שישגיח עליהם שם. ולנו כאלה שגרים פה בכל זאת עם הקשר לארצות הברית, זה פחות טוב? תמיד טוב לשמור על קשר, איך אומרים? כבדו וחשדהו. תמיד טוב לשמור על קשרים. אבל זה לא מה שהיה פעם, זה לא אותו דבר. זה לא יהיה אותו דבר. ברור שזה לא יהיה אותו דבר. תהיה רגרסיה. תהיה בלגן, יכול להיות מזה הרבה מהומות, הרבה תקלות, הרבה התנגשויות. זה לא כמו שדונלד טראמפ היה, שהיה לו הרצה לישראל, היה לו הרצה לביבי נתניהו, היה לו הרצה ליהודים. זה בן אדם אחר. כמו שבני גנץ, זה לא ביבי נתניהו, הוא לא שונא את היהודים, אבל הוא יהיה לו, הוא בן אדם אחר. זה אופי אחר, זה אישיות אחרת, אפשר לדעת מה זה יקרה, אבל לפי מה שאני חושב, זה יכול להביא הרבה סכנה לעם היהודי. אחד הראשון, אליעד אומר, לא שמחים, לא טוב, מודאג. העם ישראל צריך להיות מודאג, לפחות זה לא מה שהיה פעם, וזה לא טוב ליהודים. תודה רבה לך מעומק הלב. שמחה, השם ישמור אותך. יפה מאוד. ועכשיו אנחנו עם מקסים הצדיק, מה שלומך מקסים? שים את המיקרופון קרוב לפה, שנשמע אותך. שמעת שביידן, ג'ו ביידן הוא כנראה נשיא ארצות הברית החדש? מה, זה טוב לנו? זה רע לנו? זה לדאוג? אני צריך להיות מודאג? אני אגיד לך את האמת. לא שומע. מה? זה לא משנה אם זה מהרוע או זה או זה, שניהם אותו דבר. אין הבדל, לא צריך לדאוג. אין הבדל. הכל ימשיך כרגיל? הכל ימשיך כרגיל. אתה בטוח? 100%. מה, כמו שכל הדבר, כל השלום, רמת הגולן, עכשיו גם יהיה סיפוח? יהיה סיפוח? איזה סיפוח? אמרו, היה צריך לעשות סיפוח. רצו שזה סיפוח. את המיקרופון, אתה תעניין, אני אחזיק לך. תקשיב, אבל ירדן לא רוצה אותה. היא לא רוצה סיפוח. אני שואל אותך עם האהבה הזאת והקשר שהיה בין נשיא ארצות הברית לראש הממשלה. מה אתה אומר שלך סיפוח? רצו לספח. ירדן את השטחים? לספח את השטחים, כן. כן, לא, אבל ירדן לא רוצה אותם, כי אלה הערבים מופרעים. אבל חוץ מזה הכל כרגיל. כאילו, זה לא ערבים של פעם. מקסים, חוץ מזה הכל כרגיל. עבריינים גדולים הם נהיו. מקסים, חוץ מזה הכל כרגיל? הכל כרגיל. בטוח? 100%. כלום. שום דבר, לא יהיה שום שינוי. עד רבה יכול להיות יותר טוב. תסביר למה. אבל טראמפ לדעתי הוא היה בסדר, הוא היה גלוי. הוא לא היה עושה חשבון, היה עוזר ליהודים חופשי חופשי. אבל למה יהיה יותר טוב? תסביר. אבל יותר טוב כי הוא פעם ראשונה, אני לא יודע אם זה פעם ראשונה שהוא נשיא, אבל לפי מה שאני ערכתי, אני חושב שהוא יהיה אפילו יותר, הוא יעזור לארץ. כי למה יותר? כי למה? כי זה חשוב בשבילו מדינת ישראל, היא חשובה בשבילו. הוא ציוני? כן. טוב. לא, אני לא יודע אם הוא ציוני. מקסים אומר, תשמעו חברים, יהיה יותר טוב. תודה, מקסים. הוא דווקא בעד, צריך לשמוח שעוד לא באו לי לנשיא. אז יש גם קולות אחרים, לא כולם עצובים. ועכשיו אנחנו, בואי, בואי צדיקה, בואי נשמע את קולך, ערב. ערב למה? שבי, שבי, שבי. תשבי, קודם תשבי. קודם תשבי. קודם תשבי. קודם תשבי. למה את התווכחת איתי? מה שלומך? מה שמך? המלא. יפה יהודאי. יפה יהודאי. יפה יהודאי. את ירושלמית? ירושלמית, מה כן. מה טוב, איפה העבודה שלך? פה, הנה, חנות בגדים. יש כבר פתחו את החנויות? כן. ברוך השם. כן, באנו. ברוך השם. כן. מה, את באת מפרס? כן. מודים שלום? חובי, סלמתי. ברוך השם, אלה שמחו בסלמתי.
טיבי גם. טיבי גם. תודה לאל. תודה לאל. מוי ג'ו. תקשיבי רגע, שאלה. ג'ו ביידן, הנשיא ארצות הברית, את שמחה שהוא נבחר או את שמחה? כן. תסבירי למה. למה? כי הזבל הזה כבר ילך, די. למה זבל? עזוב בחיים. תסבירי טוב. די, למה? מה הוא עשה לנו? תנמקי, תנמקי. אני מנמקת, הוא עשה רק מה שלביבי טוב, לא יותר מזה. לא יותר מזה. אבל ביבי טוב ומה זה טוב לנו. לא, לא, שלום, רמת גולן, ירושלים, מה היה רק כל כך? די, כפרה עליך. זה לא עזר? מה? אני זוכרת שביבי עמד למעלה, לפני שיהיה ראש ממשלה, הוא עמד, כילל את רבין, כילל את כולם, ואני פה יושבת עם בעלי בחנות, אני אומרת לו, יואב, אם לא ירצחו את רבין, אני לא בן אדם. דוד לוי, כשראה הוא מדבר ככה, סובב את הראש שלו והלך, ירד והלך, לא המשיך אפילו להיות איתו. כן, אבל מה זה קשור לג'ו ביידן? מה? מה זה קשור לג'ו ביידן? ג'ו ביידן אולי הוא יביא את השלום כמו שצריך. כן? אולי יהיה בטח, אולי יהיה לנו לא יותר טוב. טראמפ לא היה טוב? לא, זבל. סליחה שאני אומרת ולמה, את זה. למה? ומה למה הוא היה טוב? ומה הוא היה לנו? הוא היה בעדינו. הוא היה בעדינו. כל אמריקה בעדינו. מה זה משנה ביידן? הוא כבר עשה את שלו, שילך. כן? כן. לא, את לא צריך לדאוג. לא. אנשים דואגים ש... לא, לא, שלא ידאגו. הכל בסדר. אנחנו שומרים על עצמנו, לא צריך שידאגו לנו. אין מה לדאוג. ג'ו ביידן כמו... כן. יותר טוב. בטח. בטח. אני סומך עלייך. תסמוך. אני לוקח את המילה שלך. בבקשה. אני דאגתי. עד אתמול דאגתי. תראי כמה שיהיה לנו טוב. עכשיו הפסקתי לדאוג. תפסיק לדאוג ותראה שהכי טוב שיהיה לנו. מה עושה? עכשיו אתה רואה? רוצה, בגלל שהפסיד, הוא רוצה ללכת לעשות משפטים, עורך הדין. מה? מפגר, תגיד לי. למה? מה? זה אמת או לא אמת? מה? באמת? נו? נו, מה? זה ככה. מה עוד אתה רוצה? אני רוצה להגיד לי, זה כמה שאת אוהבת אותי בפרסית. מן תורכי לדוסדרם. מן תחי לדוסדרם. תורכי לדוסדרם. מה זה אומר? אני אוהבת אותך מאוד. איך אומרים, איך אומרים, אני אוהב אותך בפרסית? מן תורה דוסדרם. מן תורה דוסדרם. מן תורה דוסדרם. אתה צועק. חבר'ה, תשמעו, ביידן זה טוב ליהודים. בטח שהוא טוב ליהודים, למה שיהיה רע? מה קרה לכם? שתגעתם. יותר טוב מהזבל הזה שנמצא בשקרן. לא יפה ככה לדבר. כן, יפה הכי טוב לדבר ככה. טוב, בסדר. כן, כן. בסדר, גמרנו, פותחים. זה חבר של ביבי, אבל אנחנו גם לא רוצים כבר את ביבי. אני לא אמרתי, אל תכנסי אותי עכשיו. אני אומרת, אנחנו לא צריכים אותו גם די מספיק, עם הגנבות שלו. העיקר שאת מוכרת הרבה בגדים. מה? יש בגדים. יש בגדים, אני בן אדם צריכה לפרנס את עצמי. בכל הכבוד. זה מה שחשוב. לפת לי, כן. אני שמח. את מאושרת, אני מאושר. אני מאושרת, תודה לאל. יש לי 4 ילדים, יש לי 8 נכדים. וואו. יש לי עוד מעט נינים. וואו. מה, יותר טוב מזה? יש לך דבש. אני בת 72. מה אתה רוצה שאני אגיד לך? אין, בינך, הפרסים זה אנשים הכי טובים. אני אפגני. זה נכון? אני אפגני. זה גם קרוב לפרס. נכון, זה אני אומר לך. כל הכבוד. אבא שלי, שישמע אותך, ישמח. כן. תודה רבה לך מעומק הלב. איפה? בערוץ 20? בערוץ 20. יקללו אותי בגלל שאני נגד ביבי. לא, לא, אין אף אחד. אל תקחי את המיקרופון. זה עלה לי 1,000,000 שקל, תחזיר אותו פה. טוב, קדימה. יאללה, קדימה. חבל. בוא, בוא, תשב. אדוני, בוא, תשב. תשב. עם הכנבות, אתה זוכר מה הוא עשה לזה? למי? כולם היו עושים טוב. לא להריב. כולם היו עושים טוב. לא מריב, לא מריב. אתה זוכר מה הוא עשה לאולמרט? לא. מה ההבדל ביניהם? הוא גנב, גם זה גנב. לא יפה ככה, אני מבקש. יש פה שידור הוגן. בואי, בואי לפה, אדוני. מה שלומך, צדיק? איך קוראים לך? מוטי עם שלום. איך? מוטי עם שלום. מוטי עם שלום. שמעת שג'ו ביידן נבחר להיות נשיא ארצות הברית? שמעת? שמעתי. אתה מודאג מזה? זה לא טוב לנו או שזה יהיה טוב? לא, אני לא מודאג אבל לא מאושר. לא מאושר. לא מודאג אבל לא מאושר. באמצע. לא, כי היא קצת מאוכזבת. מה? אתה רוצה כוס תה? יאללה, תביא. כן, כמה סוכר. לא, אני בלי סוכר, אשתי לא מרשה לי. כן, אני מפחדת שתהיה שמנה. בדיוק, בדיוק. אתה חתיך, מפחדת ש... אבל גם לא מפחדת שיתחילו איתך. גם מפחדת מזה. תגיד לי, מה אתה אומר? אני אומר דבר פשוט. ביבי זה לא משנה מי שיהיה. אם הוא עבר את אובמה בגדול. הוא יבוא גם אותו. אבל עדיין אתה מוכזב. אתה לא עושה. לא, לא מאושר. זה טוב ליהודים. אבל זה דרכו... היה עדיף טראמפ, לא? ביבי טוב ליהודים. בוא, עכשיו זה לא ביבי, עכשיו מדבר על טראמפ. טראמפ היה עדיף. טראמפ עדיף מאוד. היה מצוין. אז זה לא טוב שהוא... אז כאילו היה פחות טוב. לא, זה הרע במיעוטו. זה הרע במיעוטו. צריך מישהו להיבחר. מה זה הרע?
אוקיי, זה, זה רע במיעוטו. אז מה זה רע לא במיעוטו? אם היה נניח עוד פעם אחד כמו אובמה, זה לא אותו דבר. אבל הוא בא מהמשקל, ביידן, הוא בא מהלשכה של אובמה, הוא היה סגן שלו. הוא היה סגן שלו, כשאתה סגן, אתה כמעט לא יכול לעשות שום דבר. סגנות זה תורה. אז זה שעכשיו הוא הנשיא, זה יהיה אותו... כשהנשיא, הוא יכול, עכשיו תלוי מכל החבר'ה שמסביבו. קריס, קריס, יש שם איזה אחד קריס. מה אתה אומר עליה? עכשיו נגיד ככה, אם יהיו חבר'ה של אובמה, נחזור על אותו סרט. אבל ביבי יעבור אותם, זה לא משנה. עכשיו אם יהיו אחרים יותר שמרנים, יותר קצת במרכז, אז המצב יהיה טוב. אם היה טראמפ היה הכי טוב, אתה אומר. זה הטופ. זה הטופ שבטופ. אבל אין מה להתייאש. אני אומר, ביבי נתניהו, שהוא הצליח בשמונה שנים להביא את הדברים הכי גדולים שיכולו להיות מול איראן, אז אם ביידן זה משחק ילדים. עכשיו, גם בבחירות הבאות שיהיו פה בארץ, ויהיו עוד מעט, וביבי יוביל בגדול, ממש בגדול, ואז אם הוא יעמוד מול ביידן, זאת תהיה סיבה טובה למה צריך לבחור את ביבי. כי אם באמת יעמוד אחד אחר, נניח מהשמאל, הוא ישר יתכובב, יחזרו לרשות הפלסטינאית, וכל ההסכמים שהיו והסכמי אוסלו. הסכמי אוסלו מתו, הלכו. יש לנו היום את האמירויות ואבו דאבי וכל אלה שנותנים תנופה. גם ביידן לא מסוגל לחזור אחורה. הוא צריך להלכת קדימה. עוד שבועיים תהיה סעודיה, עוד מרוקו, עוד מקומות אחרים. והתשובה אתה עדיין אומר, אני קצת הייתי מעדיף טראמפ, ואני... בוודאי, אבל העם האמריקאי החליט, כמו שגם אנחנו מחליטים. צריך לכבד את זה. אחד לא יכול, צריך לכבד. אני הייתי מצפה שכבר טראמפ, באמת... הוא לא מוכן. הוא היה צריך באותו רגע להגיד, אני מברך אותך, תצליח וניפגש עוד הרבה. הוא לא מוכן. אבל זה לפחות הדבר האלמנטרי. צריך לבית משפט. צריך להפסיד בכבוד. זה מה שמקובל. להפסיד בכבוד. בינתיים הוא לא הפסיד בכבוד. אז זה לא בסדר. זה לא בסדר. משום שאנחנו צריכים לכבד. אני מורה, הייתי בבית הספר, הייתי מנהל. חינכתי את התלמידים. כשאתה מפסיד, תכבד את המרוויח. וכך צריך להיות להיפך. זה הדבר היחידי שאני מאוד חורה לי. מפחדים שהוא יבהיר את כל ארצות הברית עכשיו. שהוא יבהיר את כל... יבהיר את ארצות הברית. הרבה לא יעזור. אני אומר, נניח שהוא יצליח, ישיר טעם רע. בכל זאת, בית משפט לא צריך להתערב, כמו שפה, בית המשפט שלנו מתערב בכל דבר. לא צריך. וזה לא צריך בכלל להתערב. יש עם שמחליט, הקולות מחליטים, הרוב מחליט, וזהו. לא צריך בית משפט. וזה מה שצריך ביבי לעשות היום, מה שלא עשה כל השנים, להתגבר על בית המשפט, להפוך את כל הפרקליטות, לשנות את כל המערכת ולצעוד קדימה. ונחכה בעזרת השם לבחירות הבאות, ביבי ינצח בגדול. אני רק רוצה שתרשום. הוא בעד ביבי. רק שתרשום. בנט זה טוב לנו, למה זה טוב? כי זה כל השמאל הולכים עכשיו בוחרים בו, וכאילו להפיל את ביבי. ביבי, מה הוא מודאג? שחלילה אם בנט לא יעבור אחוז החסימה, ואז לא יהיה לנו 61. יעבור ל-12, 14, 8. מה שאומר ביבי הכי טוב לנו, אומר שהוא... דיאמה, סליחה, לכל חמור יש תחליף, אל תדאג. שמעת? לכל אחד יש תחליף, תפסיקו. אל תחביצי לו. אבל בסוף בשורה התחתונה, רק ביבי, רק ביבי ורק ביבי. אין מישהו אחר. מה שמך? גלית. גלית. כן. תגידי לי, מה את עושה בירושלים? אני ילידת ירושלים וגרה בירושלים. את עובדת גם פה בבשר? את עובדת? אני לא עובדת כאן באזור. כרגע את חופשייה. אני בחלט, פחות או יותר. כמו כולנו. כן. תגידי לי, שאלה קטנה. כן. ביידן נבחר להיות נשיא ארצות הברית, את שמחה, את עצובה, את מודאגת? זהו, אני לא שמחה על בחירתו של ביידן, בגלל העובדה שדונלד טראמפ היה בעצם הנשיא הטוב ביותר למדינת ישראל. ואנחנו גם ראינו את זה בהישגים שהוא הביא למדינת ישראל. קודם כל, העברת השגרירות לירושלים, שהיא בירתה הנצחית של מדינת ישראל, יש לזה חשיבות מאוד מאוד גדולה, ואף נשיא קודם לכן לא היה לו את האומץ לעשות את הצעד הזה. היחיד שהיה לו את האומץ לעשות את זה, זה היה בעצם נשיא ארצות הברית טראמפ, ועל זה מגיע לו כל הכבוד. זה לא ההישג היחיד שלו. היה את החיסול של בקר אל בגדדי, שהיה אויב ישראל. היה את החיסול של סולימני, שהוא גם היה אויב ישראל. היה את החיסול של כל התשתית של דאש, שבעצם פגעה בכל העולם, לא רק במדינת ישראל. אולי
המטרה העיקרית שלה היה בעצם לחסל את מדינת ישראל, אבל בדרך היא הרסה הרבה מאוד דברים. אז בנוסף לכך, בנוסף להעברת השגרירות, החיסול היה בעצם מה שנקרא שלום שהוא עשה עם האמירויות, עם בחרן ועם סודן. זאת אומרת, מה שאנחנו רואים כאן... רואים פה הצלחה גדולה שהייתה נהדרת לנו ועכשיו היא עלולה להיגמר. כן, בהחלט. אני חושבת... סליחה, אתה יכול שנייה? אני רוצה להתרכז ואני חושבת שאני אומרת פה דברים מאוד חשובים. מאוד חשובים, מאוד יפים. אני חושבת שהחגיגה של שאר התקשורת, ואני לא מדברת על ערוץ 20, כי את ערוץ 20 אני מכירה די טוב, ואני מתראיינת די קבועה בערוץ 20, אז אני לא חושבת שערוץ 20 בעניין, אבל שאר הערוצים מאוד שמחים, מאוד שבעי רצון, ואין הצדקה לכך, כי אם אנחנו מדברים על קבלות, על ראיות, על עשייה, אנחנו רואים שטראמפ הוא היחיד בעצם מבין כל המנהיגים שהיו עד כה, מנהיגי ארצות הברית, שעשו כל כך הרבה למדינת ישראל. ואני לא מבינה למה שמחים, כאילו אני, לא ברור לי לחלוטין למה התקשורת כל כך חוגגת על דמו של טראמפ שהיה כל כך טוב ליהודים. יש לי איזו מתחושה שהאנטישמיות האמיתית נמצאת כאן במדינת ישראל. כל הזמן מדברים על כל מיני אנטישמים וירטואליים, אבל בעצם האנטישמים האמיתיים הם פה במדינת ישראל, ועצם החגיגה על דמו של טראמפ מעוררת בי תהיות רבות לגבי הערס העצמי שיש לאזרחים במדינת ישראל, לגבי השאיפה בסופו של דבר שהמדינה הזאת לא תתקיים. ואם אנחנו בעצם מבינים שדונלד טראמפ עשה כל כך הרבה למען מדינת ישראל, והיה צריך בעצם לשמור על המנהיג הזה כדי שימשיך קדנציה של עוד 4 שנים, ובסופו של דבר התקשורת הישראלית פעלה כל כך נגדו ושמחה כל כך לעד שהוא לא נבחר, לדעתי יש פה טעם נפגם, יש כאן איזושהי בעייתיות. שורשית. לא רק שורשית, אלא יש כאן בעייתיות גם לאור העובדה שהם אומרים שהם דמוקרטים, אבל בעצם הם מעולם לא נתנו אפשרות לעוד קולות להביע את עצמם. לא ברור לי למה במדינת ישראל אין עוד ערוצי תקשורת שיכולים לעמוד מול הדברים האלה וגם לעשות שטיפות מוח וגם לעשות קמפיינים... מה שנקרא קמפיינים שיטתיים, קמפיינים, סליחה חמוד, זה ממש לא לעניין, אנחנו עכשיו מדברים על עניינים קיומיים. לא, אבל שנייה, הסברת את זה מאוד יפה, ואני מבין, אמרת את זה פירט נורא נכון, והיו אפילו פה אנשים, לא מזמן, לפני כמה דקות, שאמרו שביידן זה נהדר, ואני בכלל שמח שביידן נבחר, ואין להם שום בעיה שטראמפ לא נבחר. זאת אומרת, פה גם אפילו בירושלים, ממש בשכונה שלך, יש קולות אחרים. אני גם הייתי בטוח שכל יהיה עצב גדול וצער גדול, אבל מסתבר שזה לא קיים כמו שאת ואני אולי חושבים. כי באמת טראמפ היה באמת אהב ועשה המון פעולות שאפשר, אי אפשר לתווכח עם העובדות, כמו שאת אומרת, למעננו, והקשר ההדוק הזה כמעט לא היה עם אף נשיא, אבל עדיין זה לא חד משמעי כמו שחשבתי, שיש פה אכזבה גדולה, אלא אומרים, טוב, זה טוב, זה טוב, זה לא משנה, אנחנו נסתדר גם כך וגם כך. אני אגיד לך מה, העניין הוא שבמדינת ישראל יש הרבה אזרחים שסובלים מתוסמונת האישה המוכה, ככל שמקים אותם הם מקבלים את זה, הם לא... רואים איזשהו צורך לעשות סוף לכל העניין הזה. זאת אומרת, מדינת ישראל חייבת להבין שהיא יכול מאוד להיות באיזשהו שלב תחייה על זמן שאול. אני מקווה שלא. אבל הדברים שלך נמכרו, שמעתם, יש פה עוד קול שמאוכזב מהבחירה של ג'ו ביידן. אנחנו בסוף נלך על כל הקולות, נחבר אותם ביחד ונעשה שקלול מדויק. כמה שמחים וכמה עצובים. ואם ג'ו ביידן משמח את עם ישראל או מעציב אותו, ויש דאגה עכשיו בעקבות הבחירה שלו, זה נדע בסוף אחרי שיהיה פה את השקלול של קולות הוצאות. נצא לפרסומות, נחזור עם משאל עם מהיר וקצר ונאסוף עוד קולות. אל תלכו לשום מקום. ואנחנו כאן בירושלים, משאל עם, אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב, האם אנחנו צריכים להיות מודאגים, ממש מודאגים מזה שג'ו ביידן נבחר להיות נשיא ארצות הברית, אולי שזה באמת לא נורא, אולי אפילו יהיה יותר טוב. יש גם כאלה שחושבים כך, מה זה אומר לגבי יהודים, זה טוב ליהודים, אבל זה לא טוב ליהודים.
בוא נשאל, בוא נמשיך לשאול, כבר קיבלנו תוצאות, נמשיך לשקלל עוד תוצאות, בסוף תן לכם תוצאה סופית, מה העם חושב, שמחים או מודאגים? עצמך או עצובה? עצובה ממש. למה עצובה? קוראים לך? שירל. למה עצובה, שיר? למה עצובה? מה? למה עצובה? לא טוב שהיא עצובה. אני אגיד לך למה, אשים השיחה. סליחה, שירל, סליחה. בגלל שטראמפ, הוא היה כאילו יותר בצד של היהודים וכזה. עכשיו יש בעיה, אה? לא יודעת. את עצובה! את עצובה? מה שאת עצובה? אני עצובה, אבל לא באמת עצובה. אז את עצובה? מרס, אבל כל הזמן אצלנו הכל בסדר. איזה מזל. את רוצה להגיד משהו או את לא רוצה? כל הכבוד. מה? סבתא, אם את רואה אותי, אני אוהבת אותך. את אוהבת אותך, איזה כיף. בואו נלך עוד, אנשים פה בפאניקה. לא כולם שמחים מזה שג'ו ביידן נבחר. מה שלומך? שלום. שמעת שג'ו ביידן נבחר נשיא ארצות הברית? הוא הנשיא החדש של ארצות הברית, ג'ו ביידן. נכון. את עצובה או שמחה? טוב לנו, רע לנו. האמת שאני לא כל כך יודעת, אבל אני כן הייתי שמחה יותר אם טראמפ היה נבחר. כן? למה, ג'ו ביידן זה קצת לא כמו... בתור נוער שככה אוהב את ארץ ישראל, וההכרה שלו בירושלים, וזה שהוא סיפח את רמת הגולן. אז זה כאילו, הוא הרגיש כזה גאווה, אבל בסוף הגול לטובה ו... יש קצת ירידה, תהיה קצת... זה לא מה שהיה פעם. בסדר, אנחנו עושים את שלנו, והקדוש ברוך הוא מסדר את הכל. בוא נראה, אולי ככה, אולי עוד יהיה נס. אולי. בוא נלך הלאה. קדימה. שלום בנות, מה שלומכם? שמעתם שג'ו ביידן נבחר להיות נשיא ארצות הברית? שמענו. אתם מודאגות מזה? מאוד. דווקא נראה לי שכאילו זהו, הלכה המדינה. עכשיו ברצינות. לא, לא. למה את מודאגת? למה את מודאגת? כי אבא שלי מודאג, אני לא באמת יודעת. למה מודאג? אני... שאני עוד קשר אליו, בוא נתקשר אליו. בוא נתקשר אליו, נראה מה הוא אומר. בוא נתקשר לאבא שלי. שנייה. יאללה. למה? את לא יודעת. אני אתקשר גם לאבא שלי. הנה. בוא נראה. איך לאבא שלך? דוד. ואיך לאבא שלך? הלל. תקשרי להלל. הלל ודוד. ודוד היה מודאג? ודוד היה מודאג. גם הלל וגם דוד. אבא. ספיקר, ספיקר, ספיקר. ספיקר, ספיקר. אבא, יש פה מישהו שרוצה לשאול למה אתה מודאג מזה שמשמו ניצח בבחירות. ג'ו ביידן, ג'ו ביידן. כן. לא שומעים אותו. אבא. מוניבל. תגיד למה אתה מודאג שג'ו ביידן ניצח בבחירות? לא מודאג, השם איתנו. לא מודאג, אומר השם איתנו, לא מודאג. אבל למה, למה, למה אתה, למה אתה מעדיף את טראמפ? רגע, הנה, אבא שלי עלה. אבא? לא, אני מודאג אנשים חצופה. רגע, חכה שנייה. מה אומר? אני לא שומע אותו. אבא, אתה בעד מה? הנה, אבא, יש פה מישהו ששואל, למה אתה מודאג מזה ש... איך קוראים לו? ג'ו ביידן נבחר. לא שומעים אותו. מה? טוב, לא שומעים אותו. אבא שלי אמר שהוא אוהב אנשים חצופים. ויש שטראמפ חצוף. ועכשיו הוא מודאג שהאיש הבא הוא לא חצוף. כן, נראה לי. למה אתה מודאג מזה שג'ו ביידן נבחר? נו, תגיד כבר למה. למה הוא מודאג? כי הוא יעשה נזק לארצות הברית. הוא יעשה נזק לארצות הברית? וגם יהיה פחות טוב לישראל. שמעתם? יש בעיות, יאללה. תודה רבה לכם, מעומק הלב. שלום, מה שלומכן? שלום. איך קוראים לך? שיראל. ולך? תמר. תמר ושיראל. שמעתם שג'ו ביידן נבחר להיות נשיא ארצות הברית? כן. אתם שמחות מזה? עצובות, מודאגות? אנחנו די... לא יודעת אם עצובות, אבל כאילו, מבאס קצת. למה זה מבאס? אומרים שהוא לא כל כך טוב לישראל, שהוא שמאלני. בגלל זה? טראמפ היה יותר טוב. מה, כאילו, יש עכשיו, תהיה עכשיו איזה רגרסיה ביחסים? מה זה רגרסיה? רגרסיה שאנחנו הולכים אחורה, כי במקום שזה יתקדם, אנחנו הולכים, חוזרים אחורה לתקופות אחרות. נראה לי גם פחות רוצה בטובתנו. פחות אכפת לו, לטראמפ נראה לי יותר אכפת מהיהודים. טראמפ הביא קבלות. מה? טראמפ הביא קבלות. ולא אין. מה? לא אין קבלות. נכון, גם לא... מודאגים. מודאגות. מודאגות. לא, השם יעזור. אבל לא שמחתם אתמול, לא כפר. לא, ברור שלא, אבל אנחנו אומרים, לא משנה מה המצב, הקדוש ברוך הוא יעזור. וגם מה את חושבת ככה כמוה? כן, ממש ככה. כן? ממש ככה? בגלל שהיא חברה שלך, את חושבת ככה באופן טבעי. באופן טבעי לגמרי. גם אידיאולוגיות. כן, משהו כזה. בגלל זה אתם חברות, יש לכם חיבור משותף. אז בקיצור, זה שטראמפ לא נשיא ארצות הברית, זה באסה. זה באסה, אבל הקדוש ברוך הוא יעזור. בואי נתפלל, אולי יהיה איזה שינוי. נכון? לא התפללנו מספיק, כנראה. יש מצב, יש מצב. קדימה, תודה רבה לכם. איך קוראים לך? אמונה. אמונה, איזה אמונה. ואיך קוראים לך? אורה.
אורב, איזה שמות, שאני אמות. אורב האמונה, שמעתם שג'ו ביידן נשיא ארצות הברית? נשיא ארצות הברית, המדינה הגדולה בעולם, המעצמה הגדולה בעולם. זה טוב לנו או לא טוב לנו? לא יודעת. יש כאלה שאומרו שזה טוב, יש כאלה ש... מה אכפת לי? מה את אומרת? אני לא מכירה, אני לא יודעת. אני חושבת שזה סבבה. כן? כן. למה? תסביר, תנמקי. כן, כי בוא נגיד, לדעתי הוא לא כמו אובמה. לא יודעת אישית, כאילו, מה בדיוק את הדעות שלה. אבל טראמפ היה החוק שלנו, ופתאום מה נהיה עכשיו? אבל ידענו שהאמריקאים לא יבחרו, אני ידעתי שהאמריקאים... איך ידעת? כי אם הייתי אמריקאית ולא הייתי יהודית, בחיים לא הייתי בוחרת בו, כי הוא קצת, קיצר, לא מייצג טוב לדעתי. עשה טעות בקורונה. בקורונה, מה, מסכות וכל זה. ריצות, מסכות שביידן נבחר, אתן לא מודאגות. כל טוב. אין מה לעשות, כן. מה את אומרת, שמחה או עצובה? שמח. לי קוראים נעמי. נעמי, את שמחה שביידן נשיא ארצות הברית או לא? אני חושבת שכל מה שקורה, קורה לטובה. אבל היית מעדיפה את טראמפ? נראה לי, הוא היה איתנו יותר מבסדר. מי זה מתקשר? תעני, אולי זה בעלך. אמא שלי. אמא, בואי, תשימו אותה לספיקר. ספיקר, למה? איזה בסה איתך? את שמחה ש... את לא שמחה. אני הייתי מעדיפה ש... מעדיפה טראמפ, כן. מי שטוב לנו, אנחנו אוהבים אותו. אז לא שמחה כל כך, לא היה מבסוט. שאלנו פה את כל האנשים, כבר אין לי כוח לשאול. אמרו המון תשובות, כאן, ביידן, אמרו טראמפ, מודאגים, לא מודאגים, שמחים, עצובים. שקללנו הכל, ומיד עוד כמה שניות, תקלח את התוצאה הסופית עם אחוזים. אם אנחנו צריכים להיות מודאגים מזה שג'ו ביידן הוא נשיא ארצות הברית, או אולי אפילו לשמוח ולהגיד שרק טוב יצא מכך. ממש עוד כמה שניות, התשובה הסופית של משאל העם כאן בירושלים. יהיו עמנו. ואנחנו כאן עם התוצאות הסופיות המשוקללות, אחרי שאנו כאן את ירושלים, לא מעט אנשים, מה דעתם? צריך מודאג, תהיה כאן רגרסיה? אולי צריך לשמוח שג'ו ביידן נבחר, והוא נשיא מצוין, ודווקא אולי אפילו יהיה שיפור. אז היו הרבה קולות, וחלק היו סמכו, וחלק היו עצובים, וחלק אמרו שהתבאסו, ואמרו שזה כבר לא יהיה אותו דבר, וכמו טראמפ לא יהיה, וחלק אמרו, מה אתה יודע? אנחנו דווקא אוהבים את ג'ו ביידן, נמאס כבר מטראמפ, היו כל מיני קולות. שקללנו את הכל, הרבבנו מאוד, ויש תוצאות סופיות ומוחלטות כאן בירושלים. חושבים שאכן, לפחות 65% חושבים כך מתוך מה שאנו, 65% חושבים שיש אכזבה ואפילו דאגה קלה מזה שג'ו ביידן יהיה נשיא ארצות הברית, כי לדעתם כן תהיה רגרסיה, ונשיא טוב כמו טראמפ הוא לא יהיה. ולכן 65% מהנשאלים הביאו דאגה, עצבות, קצת בעסה על זה שג'ו ביידן הוא הנשיא. הם רצו וקיוו שטראמפ יהיה הנשיא, כי הקשר איתו וישראל היה מצוין, ורצו שהוא כך ימשיך. ולצערם זה לא קרה, 65% עצובים, 35% שמחים. אבל הרוב לא מאושר ורוקד על הגגות מג'ו ביידן, לפחות כאן בירושלים. מחר אני אהיה פה עם שאלות חדשות, משאל עם חדש, ערוץ 20, 6:30, משאל עם, תמיד תהיו איתנו, להתראות.